שלי, זה אנרגיות טובות. בואו נשמע מחיאות כפיים. בואו. זה לא עולה כסף. אז אני שמח להזמין את האמנית הראשונה שלנו לערב. עם היופי המסנבר שלה נראה לכם מוכר, זה רק בגלל שהיא הבת שלי. קבלו את שלי. היי, ערב טוב לכולם. זה היה אבא שלי. הוא סטנדאפיסט. הוא אמר לי שזה מפחיד לעלות מול קהל, אבל רק עכשיו אני מבינה כמה. אין לי כלום בראש. רק שלא תחטוף בלקה, אז היא לא יוצאת מזה. ילדה, איך קוראים לך? מה? איך קוראים לך? שלי. ההורים שלי קראו לי שלי. יצירתי, לא? כאילו, איך בחרתם את השם? האחות בתינוקייה הרימה אותי ושאלה, של מי זה? אמא שלי אמרה, שלי. אבא שלי אמר, שלי. מזל שהאחות לא הרימה אותי תוך כדי שקילה, היו קוראים לי 3.2 קילו. תראו לכם את העובד בארומה במיקרופון. יש לי כאן הפוך על סויה ל3.2 קילו, 3.2 קילו. איזה קשה זה לקום בבוקר, נכון? תמיד אתה באמצע החלום הכי מתוק, פתאום אבא או אמא באים להעיר אותך, לפני שהם צחצחו שיניים. זה ריח, זה כאילו דינוזאור בא להעיר אותך. אתם יודעים למי הכי קשה לקום בבוקר? לשיער שלי, ככה הוא קם. כמו בובת רול. ברווז? הנה הכוכבת שלנו. חוק מספר אחד בסטנדאפ. אפשר להקיא או לפני הופעה או אחרי הופעה. אי אפשר גם וגם. מצטערת, אני מרגישה כאילו נדרסתי על ידי רכבת. פעם ראשונה זה טראומטי, בלי ספק. אבל נכדה שלי, היית מדהימה. מה זה, הרבה יותר ממדהימה. היית ענקית, יש לך את זה בענק, בגדול, אין לי את המילה, אבל זה משהו שמתאר, נו, משהו שהוא מאוד גדול. משהו בסגנון של עולמית, בינלאומית, חד-פעמית. בול! אתם יודעים? נראה לי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים. מה? לא, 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 אמא שלך תהרוג אותי. זה מחיר קטן לשלם בשביל כישרון כזה. את בטוחה שזה מה שאת רוצה לעשות, ברווז? אמא שלך תעשה ממני קבב רומני? זה סיוט, אבל אני מתה על זה.